כן, עוד שאלה. אנחנו רואים שאלה מרוני. איך סין נערכת לפצות את העולם, אם בכלל? היי רוני, זאת שאלה, האמת שהסינים אנחנו גם שמענו הרבה, שיש אנשים בארצות הברית, אפילו בארץ, שרוצים שסין תפצה את העולם. אז הגישה של הסינים זה ככה, קודם כל הקורונה בעצם הוא כאילו משהו שקיים בעולם. זה שהוא התפרץ בסין, כאילו כמקום הראשון, זה לא אומר שהסינים עושים, כאילו מייצרים את זה, זה לא אשמת הסינים, וכאילו גם כן שבארצות הברית, בעולם בכלל, כאילו התפרצות כמה פעמים בעולם, בהיסטוריה, אף מדינה לא, לא עשו פיצוי, כי אנשים לא מצפים מזה, וזה לא אמור להיות. ולכן אני אישית גם חושב שזה גישה, בוא נגיד, צריך להיות כאילו, האמת שאנחנו כולם משפחה אחת. הפעם אחת, בגלל שההתפרצות נמצאת בסין, ואז מאשימים את הסינים, זה לא בסדר. ועכשיו, האמת, יש בעולם קולות כאלה שמאשימים את סין, ומתייחסים לסינים ממש לא יפה. זה ממש מזכיר לי איך שכאילו מתייחסים כאילו ליהודים בתקופה של מלחמת העולם שנייה. כל דבר כאילו נראה לכם לאנשים לא בסדר, מאשימים. וזה לא נכון, כי אנשים לא רואים את כל המפה, לא שומעים באמת מה קורה פה. ובתקשורת הרבה פעמים, אני לא אומר שבתקשורת משקרים, אבל בגלל שלנו, לכל אחד, יש זמן מוגבל, כל אחד 24 שעות, לישון 8 שעות, לעבוד 8 שעות, ואז צריכים ללכת גם לראות פה ושם, לראות משפחה וזה. הזמן שיש לנו לקרוא חדשות זה די מוגבל, ולכן כל אחד מבין את העולם אחרת. אבל תודה רבה ששאלת את השאלה, והנה, זאת התשובה שלי. אוקיי, יש שאלה מרוני. עוד שאלה מטרידה, איך יש לכם פייסבוק? זה לא איסור, סליחה, זה ברח לי. כן, כן, פייסבוק נכון, כאילו בדרך כלל בלי VPN אי אפשר להיכנס לפייסבוק, אבל כל אחד שרוצה, אז יש לו את הדרך למצוא את ה-VPN, ואז אפשר לעלות. בעצם גם אף אחד לא בא כאילו לתפוס אותך באמת, אז לכן יש. הכל בסדר, בשבילי כל שאלה היא שאלה. אין פה את העניין של מטרידה, שאלה מטרידה, שאלה לא מטרידה, הכל בסדר. ש... אוקיי, בואו נראה עוד שאלה מחנן. למה אסור לתרגל את הפלונגו? כי אנחנו פה מתייחסים לזה ככת. הם עושים כל הזמן כאילו פעילויות ועושים דברים באמת נגד האנושות. הם גרמו לאנשים ללכת איך אומרים, כאילו כל מיני אזורים, כיכרים ציבוריים, ולהישרף, להצית את עצמם. ואלה הדברים, זה באמת שגרם לאנשים כאילו למות ולסבול והכל, ולכן אנחנו מתייחסים אליהם ככת. זאת הסיבה, סיבה מאוד פשוטה וקצרה, אבל זה אומר הרבה דברים. אוקיי, אנחנו רואים שאלה מזהבה, מה עם מכירה של איברים? המכירה של האיברים זה גם שטויות, זה גם שטויות. אנשים שלא היו בסין, הם לא יכולים, לא מצליחים להבין. אני פה בסין, ואני כאילו כבר מלא מלא זמן, אני באמת, הייתי בארץ גם, שאני עושה את ההשוואה, אני חושב ששתי המקומות באמת הכי בטוחים בעולם. הייתי גם בצרפת, הייתי ברומא, הייתי במלא מקומות בעולם, ובאמת שתי המקומות הכי בטוחים. ופה בסין בכלל, אני יכול לצאת באמצע הלילה, אף אחד לא יעשה לי שום דבר, במיוחד פה בבייג'ין, שנגחאי, גואנג'ו, כאלה מקומות גדולים. באמת, כאילו, בלי, איך אני, כל פעם שיש אנשים ששאלו אותי, אני רק אומר להם, תבואו לראות בעצמכם. אני יכול להדריך אתכם פה בעיר, ואז תראו בעצמכם. אין, לא עושים את זה. אבל בגלל שכמו שאמרתי קודם, יש את הקטע של
בעיות של התקשורת, שאנשים לא מצליחים לתפוס את הכל, כל המידע האמיתי, ולכן זה קורה, שאנשים כאילו חושבים אנחנו עם שקוצרים איברים, אבל איזה שטויות, איזה שטויות.